בין האפל לנסתר בעולמנו המר. אומרים שיש תקווה, אומרים לזה אהבה, ומחכים לבוא. בין האתמול העתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש תקווה, אומרים לזה אהבה, ומחכים לבוא. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. אני רוצה להזמין את בר לאדן שתחתוך את סרט של מגדל העם. חברים, רגע, אנחנו נספק בזה בגלל קוצר הזמן. אנחנו רוצים לקרוא קריאת התנועה. זה הולך ככה: אני צועק דרור עלה, ואתם צועקים לא נעלה. יפה, ככה שלוש פעמים, ואחרי זה ישבתי לפני 20 דקות בפיצה פה, כחלק ממה שהפך להיות תחת השגרה של המקום הזה, ויש פה התרגשות אינסופית, כי כל הזמן קורה כאן משהו. זאת אומרת, ברור שקורה כאן משהו, ואתם הגעתם פתאום ואתם עוד לא מבינים בכלל מה קורה כאן, כי זה סרט אחר. חבל לכם על הזמן, באמת, משהו עזוב. עכשיו, אני נורא מתרגש, באמת. אני רואה אתכם פתאום עם הסנדות וחושב על מה שקרה היום בצהריים עם ראש הממשלה. וזאת התשובה הישראלית הכי יפה בעולם. כאילו, באמת, אתם כל כך יפים ומרגשים, ואתם ישראלים באמת עם תום בלב, וזה נורא מרגש לראות את זה. ואני הכי שמח שפתאום קורה כאן משהו במדינה הזאת, ואתם יוצאים, וכולנו יוצאים ביחד כדי לתבוע מחדש את הזכויות שלנו למען עתיד שאנחנו רוצים שיהיה טוב יותר, כי מגיע לנו עתיד טוב יותר. ואנחנו נלחמים כאן לא רק על דיור, אלא על הצרכים הבסיסיים של בן אדם לחיות בכבוד, אימהות וחינוך ועובדות סוציאליות ורופאים ראוי להם להסתכל בכבוד, ואתם באתם לתת את החלק שלכם בזה, אז זה מדהים, כאילו. Sophia, Lord.
בין השפיות לשינה, בין הילדות לזקנה, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין האתמול לעתיד, בין האוצר לתחתית, אומרים שיש עוד תקווה, קוראים לזה אהבה, ומחכים לבואה. בין הבלבול לאסון, תדעו שיש פתרון, קוראים לזה אהבה. בין הזיוף לאמת, בין כל מה שחי למת, ישנה אהבה. יש בי אהבה, היא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה, והיא תנצח. יש בי אהבה, והיא תתעורר ותיגע. יש בי אהבה, והיא תנצח. אין. תנצח. יש בי אהבה